הדבר הכי מדהים שקורה למשה רבנו בשעה שהקדוש ברוך הוא ממנה אותו להיות גואלם של ישראל, שהוא מקבל צרעת, צרעת. שמגיע נחש כמעט בא לבלוע אותו עד שמשה רבנו בורח, זה לא נחש כזה קטן, נחש שמסוגל לבלוע בן אדם. זה הנחש הכי אימתני שיש. עכשיו, בשעה שהשם נגלה אליו, הוא ממנה אותו גואלם של ישראל, צריך לומר שהתפקיד הזה להיות גואלם של ישראל הוא תפקיד שיש לו אפשרות מדהימה להביא אור לעולם, אבל בטעות קטנה יכול להביא את הנחש הכי אימתני לעולם, את הצרעת הכי מתמת לעולם. מהו הנקודה שאיתה אפשר להביא גאולה או להביא חורבן? מה הנקודה? אומר השם למשה, זה תלוי במבט שלך. כשמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אין לו יאמינו לי, אז באה הנחה שבאה הצרעת. אומר משה, מה שיקרתי? הם באמת הם תצ'ר רתומה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, היה לך ללמוד מאברהם. אברהם, כן, אברהם אבינו, כשרואה את שלושת האנשים שמשתחווים לאבק שברגליהם, הוא לא מגרש אותם, אומר, תסתלקו לי מהעיניים. הוא רץ אל הבקר הצברם, וכך בן בקר אחמתו, ושלוש שיאים כמחסות. הוא מסתכל על הנקודת הזכות שלהם, על הטוב שבהם, על, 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 על כך שהם ברואי אלוקים, צלם אלוקים, ואומר, אני אקח את הכוח הזה, אני אעצים אותו. הוא באמת זוכה אברהם להפוך את העולם מאלילי לעולם מאמין, לפחות שלושת רבעי מהעולם. הוא מצליח להפוך את האנשים מאנשים אכזריים לאנשים שמכירים שיש צלם אלוקים באדם. הוא אומר הקדוש ברוך הוא למשה, זה מצפה ממך. לראות את הממתת שערי תאומה, כל אחד יכול לראות. אתה כמנהיג צריך לראות את היכולת בתוכם, בתוך כל אחד מהם. את כוח של אברהם, את האברהם שבכל אחד, את זה שמאמינים בני מאמינים, זה שבני אברהם יצחק ויעקב, תראה את הכוח הזה שבתוכם. כשאתה רואה את הכוח הזה שבתוכם, אתה יכול לגאול אותם. כשאתה רואה את שערי תאומה, אתה אומר, לא יאמינו לי, שם ירחם, נחש וצרעת. והאמת היא, זה לא רק משה, כי חכמנו אמרו, כל תלמיד חכם הוא בחינת משה. והתפשטות למשה בכל דרה ודרה. והכוח שמביא גאולה זה היכולת להסתכל על בן אדם בעיניים האלה. וכך היו הצדיקים מסתכלים על אנשים. כך כותב הרמח"ל. כך אנחנו כולנו יודעים. כך אני זכיתי לראות בבית של אבא, הרב אליהו, איך היה מסתכל על אנשים. כך הרב מחב"ד היה מסתכל על אנשים. כך היו גאוני עולם מסתכלים על אנשים. בעין טובה, בעין אוהבת. מסנגרים על עם ישראל, מחפשים את הנקודת זכות שבהם. ובכוח הזה, הם זכו. זה המידתו של אהרון, אוהב את הבריות. המילה בריות, בדרך כלל זה בריאה, מילה שמתייחסת לאנשים, שכל הזכות שלהם היא לא מחמת התורה שלמדו, או החסד שהם עשו, בזכות שהם נבראו, שהם בנם של הקדוש ברוך הוא, ברואים. אוהב את הבריות. ומתוך כך זוכה לקרב אותם לתורה. זה היה אברהם אבינו. זה מה ש... מלמד הקדוש ברוך הוא את משה רבנו בסנה, במעמד הר סיני. ובאמת באותו מקום עצמו. משה רבנו מגיע עם עם ישראל אחרי שנים. ובאותו מקום שבו הם אומרים נעשה ונשמע, באותו מקום אומרים, אלה אלוהיך ישראל. והיה משה רבנו צריך לבוא ולומר, טוב, אעבירם באומה אחרת. אבל משה לא אומר ככה. משה משליך את עצמו. ומצליח באמת להראות שהוא למד את השיעור שהיה באותו מקום לפני יציאת מצרים. לחפש את נקודת הזכות שבהם, להעצים אותה, להראות אותה, ומכוחה לבטל מעליהם את הגזרה ולהביא אותם לארץ ישראל. הלוואי נלמד כולנו לספוג את האור הזה של משה רבנו, אור הגאולה. בזכותו תבוא גאולה לעולם.
«Момент мудрости» с Колей Льтора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.